הכורכום כידוע משמש בעיקר כתבלין לבישול. טעמו עדין והוא נותן למאכלים צבע זהוב. אבל יש גם כאלה שמשתמשים בו לדברים אחרים. سلع عساد وجهي شاسير للحين سوي لي حسن غطي نفسي غطي وجهي بالهريد وكحيل والنيصبيه معنا. כבר אלפי שנים שנשים דואגות לאורן. כיום אפשר למצוא מאות תכשירים בבתי המרקחת המבטיחים אור חלק ורענן. אך שנים רבות לפני כן כבר היו אנשים בחלקים רבים של העולם, כמו גם בתימן, יודעות לרקוח מרקחות כדי לעדן את אורן מפני השמש. שולמית לוי, שעלתה מתימן, עדיין שומרת על אופן ההכנות לטיפול באור פניה. היא משתמשת באותם חומרים ושיטות כדי לשמור על אורה. שולמית משתמשת בתבלין הכורכום, מרככת אותו במים ומוסיפה לו דבש. הכורכום הוא צמח רב שנתי ממשפחת הזנגבילים. הוא בעל קנה שורש. לאחר שהתמיסה מוכנה, היא מורחת את אור פניה. כיום היא גם מעבירה את אופן ההכנה לדור הבא, השמח מאוד לעדן את אור פניו. הרגשה מאוד נעימה, טובה, ונשב ככה איזה שעה עד שנשטוף את הפנים. כוחול, מסורת הולכת ונעלמת. הכוחול מיוצר מאבן הגלנה, שמקורה בהרים על גבול עיראק-איראן ובארצות המגרב. השם כוחול מקובל בתרבויות שונות במזרח התיכון לצבעי עיניים. את האבן קודשים ומערבבים במים וחומרים טבעיים, כגון חלבון ביצים או שמן, קליפות שקדים, שרף ועוד. יש שמשתמשים בגליני זיתים שחורים בתערובת. את התערובת המוכנה מבשלים בתנור יום שלם, ואת החומר המוכן שמים בכלי זכוכית מיוחדים. מקל המריחה לעיניים עשוי מכסף והמחט מזהב. אבל אפשר גם להשתמש במקלון מגולף מעץ זית.